הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם